סוג של ראש בקיר עד הסוף, לא מתפעל משום, מכלום, משום דבר. נפתח בקדוש ברוך הוא במאה. זה היה גם מתפעל, גם נפתח בקדוש ברוך הוא, אבל גם עם עוד דגש של שמי שנלחם ביהדות לא להחשיב אותו לכלום. לא להחשיב אותו בכלל שהוא קיים. הרב ירד סיפר ביומן שלו, שהוא נכנס לחקירה ראשונה בכלא. נכנס לך לקריאה... מה עצמתו? זה שהוא... שלטון הקומוניסטי ניסה לדכא ולעצור את כל היהדות. והרב יריה החזיק מערכת אדירה, מחתרת אדירה. שהיה גם המוני חסידים וגם כמויות אדירות של כספים בשביל לעבוד נגד המדינה. בשביל לפעול שיהדות לא תחלש ולא יעצור שום דבר. שימשיך מקווה וימשיך חיידרים ושיהיה מזכורות למלמדים וששום דבר לא יעצור. אתה מבין בעיניו אחד שנלחם נגד מדינה זה מעשה כמעט בלתי אפשרי. בעיניו שנלחם נגד מדינה זה מעשה כמעט בלתי אפשרי, ועוד במדינה כמו רוסיה עם הקגב של השלטון דיקטטורי, ועוד עם הגודל המטורף של ברית המועצות, שבן אדם אחד יצליח להשתלט על כל המרחב הזה. זה לגמרי למעלה מסכם. הרב ירד החזיק את זה... החזיק את זה ביד רמה בכל מקום שהיה מלמד שנתפס והוא שם בכלא. הרב ירד מיד שלח לשם חסיד אחר, שמלא את מקומו. ולא רק זה, הרב ירד דיבר בשפה ש... שום צדיק נראה לי מעולם לא דיבר בשפה. אנחנו רגילים בדרך כלל, בפרט הסגנון של הרבי, הרבי... כל הדור של הרבי, הרבי אמר שהוא פעל, שכל הדור יהיה בחסד וברחמים. אנחנו רגילים את השפה של הרבי, שהרבי תמיד אומר לנו שיהודי עושה מצווה, הוא ממשיך על עצמו ברכה, הוא ממשיך על עצמו שפע, זה השפה שהרבי תמיד מדבר. הרבי הרי דיבר בשפה הפוכה. הרבי הרי דיבר עם החסידים, אמר להם, גם אם יזרקו אתכם לתוך האש ואל תחשבו שיהיה לכם ניסים, תמסרו את הנפש, תלחמו עד טיפת הדם האחרונה. זה היה השפה שלו. הוא דרש לא רק מעצמו, הוא דרש מהחסידים בדרישה שיהיו במסירות נפש תמידית. מסירות נפש תמידית, וכשחסיד אחד נתפס על פעילות, שחיטה או מלמד או משהו והוא שם בכלא, הרב הרב ציינת שלך לשם חסיד אחר. מתוך ידיעה של שניהם, גם של הרבי וגם של החסיד, שגם החסיד הזה בא יכול להיות שהוא יתפס. והחסיד יצא לשם מתוך, ולא מתוך מחשבה שיהיה ניסים והשם יעזור ותראה ישועות. לא, מתוך ידיעה שזה זמן של מסירות נפש. שאתה תמות על קידוש השם. זה היה השפה שהוא דרש מהחסידים. סתם, אחד מהוורטים שהרב הרץ אמר באותה תקופה, זה וורט כאילו שפשוט הוא... מישהו קולט את הסגנון, זה חריף בלתי נתפס. ש... אני רוצה לזכר על השאלה הזה. אני חושב, אולי חדל להתקן אותי, אני לא בטוח שאני זוכר את זה היטב. הרבי ירץ אמר שכתוב בגמרא שמדי שנה הכהן שהיה לוקח את השעיר לעזאזל לא היה מוציא את שריתו. לא היה משלים את שריתו. הכהן שהיה לוקח את השעיר לעזאזל ביום כיפור היה יודע שהוא ככה נעומד. איש הייתי, ולמרות שעוד היו הרבה קופצים על המצווה הזאת. אני רואה את זה מה, צריך ללמוד מזה, ללכת לרוץ, לעשות מצווה, גם אם אתה יודע בבירור שזה יגרום שאתה תמות, חס ושלום, ולרוץ על המצווה בלי לעצור. הדף ילדים שמונים. כן, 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 כן. ויהיה חלקים, כאדם שמת בתוך דבר מצווה, מתחילת. אבל כן, אבל גם רבי יוסף אמר את זה על עצמו. כשמגיע מנהיג, צדיק, ומתחיל לדרוש את זה בדרישת עקיפה מכל החסידים. הוא דורש מכל החסידים, תמות על קידוש השם. זה מטורף. הרב הרעיית, כל אורך המאסר שם, הוא סיפר שמיד שהוא נכנס למאסר הוא החליט בהחלטת הכיסא שהוא לא מתחשב בהם בכלל ולא מתרשם מהם.
הרב הרץ נכנס לחקירה ראשונה בכלא, אחרי שהוא כבר עבר השפלות ואיסורים נוראיים, איסורים בגוף ובנפש. נכנס לחקירה ראשונה בכלא, יש שם שלושה חוקרים, שני גויים ויהודי אחד. יהודי שהיה בעצמו בן למשפחת חסידים, ונלחם, הלך להילחם ביהדות. הרב הרץ נכנס לחקירה ואומר להם, הוא אומר לחוקרים בכלא, הוא אומר להם, זה פעם ראשונה שאני נכנס לחדר ולא קמים לכבודי. בכלא. מי אמר את זה? הרבי הריאס, והחוקרים. פעם ראשונה שאני נכנס לחדר ולא קמים לכבודי. זאת אומרת, הוא אומר להם, אתם צריכים לקום לכבוד הרבי. אבל החמורים האלה לא מבינים. אז החוקר אמר לרבי, אתה יודע... הוא צריך את הכבוד שלו, מה זאת אומרת? אז החוקר אמר לרבי, אתה יודע איפה אתה נמצא? הרבי אמר לו, אני יודע מצוין איפה אני נמצא. אני נמצא במקום שפתור ממזוטה כמו אורבה של פיסים ושירותים. זה המקום שאני נמצא. ואחר כך ההמשך, הרבי דרש מהם שהביאו לו את התפילין, הרבי היה כמה ימים בשביתת רב, בגלל שלקחו לו את התפילין. שביתת רב מוחלטת, בלי אוכל בלי מים, עד שהחזירו לו את התפילין. ובאותה חקירה, מיד אחר כך, החוקר אמר לו, אתה חושב שאנחנו... הוא אומר, החוקר אמר לו, יהודי, שרחמנא ליצלן ירד מהדרך, אמר לו, אני מגיל 14, הקדשתי את עצמי למלחמה בכל אלה שמפריעים לשלטון ולאור ולאמת, ואני כבר שלחתי הרבה אנשים לעולם האמת, והוא ככה אמר לו, אתה רוצה טלית ותפילין? דרגנו אותם לפח האשפה. איך הוא החוקר אמר לרבי? החוקר אמר לרבי, זה לא היה נכון. הוא לא היה גוי, הוא היה יהודי. יהודי? משתמד. יהודי ששם את כל כוחו במלחמה ביהדות. אמר לרבי, אתה רוצה את הטלית והתפילין, זרקנו אותם לפח האשפה. וככה הרבי מתאר ביומן, זה בלתי נתפס. איך הרבי אמור להגיב על דבר כזה? הוא לכאורה בכלא ברוסיה. הרבי רץ מתאר שהוא נתן לגרוף אדיר על השולחן, וצעק עליו, מנוול! אתה מתאר לעצמך את הצורה של זה? על מי? על היהודי שאמר שהוא זרק את התפילין לפח. אתה מתאר לעצמך את הצורה. הרבי רץ יושב בכלא ומוריד צרחות על החוקרים, כאילו, דופק בכל הכוח על השולחן. על הראש שלהם. זו צורה של מסירות נפש עד הסוף, בלי שום דבר, בלי... לא לראות אף אחד. זה פשוט, רק לצייר את הקטע הזה, זה בלתי נתפס, זה מטורף. הוא מספר עוד לפני, איך שכל הכלא שם... באיזה גיל הרבי יעשו את זה? 47. היה שם לפני, כשהוא הגיע לכלא, זה היה כמה שעות, רק הכניסה לכלא. ועוד לפני שהוא יצא לכלא, הוא שאל את איש המשטרה שלקח אותו, שאל אותו אם הוא יוכל להניח את התפילין בכלא. אז האיש המשטרה אמר לו, כן, ייתנו מהכלא, ייתנו לך רשות. ואחר כך בפועל לא נתנו לו. הוא כמה פעמים חזר לקצינים שם, הוא אמר להם, האם אפשר לסמוך על המילה של, של, של האנשים שלכם? אמר, האיש שלכם מבטיח לי שיתנו לי את התפילין. בכל אופן היה שם... הוא השאיר את התפילין באיזה חדר, ואחר כך לא נתנו לו לחזור לשם, ובשלב מסוים, כשהגיעו למשרד אחר, הוא ראה שהביאו שם את כל החבילה שלו ביחד עם התפילין. אז הוא פשוט לקח את השקית של התפילין ביד, בלי לשאול שאלות. לא שאל שאלות, לא ביקש רשות, לקח את השקית של התפילין ביד. והתחילו ללכת, היה חייל שהוביל אותו לתאמה, תאמה עשר. והחייל הלך ראשון והרבי הלך מאחורה. והרבי ביקש מהחייל רשות להניח תפילין. החייל אמר לו, אני יודע מה זה תפילין, הייתי גם פעם ליד בכנסת, אני יודע מה זה תפילין, ופה אתה בחיים לא תניח תפילין. אז הרבי קלט שהחייל לא ייתן לו רשות, והרבי, זה היה בזה 5 בבוקר, משהו כזה. כאילו בעצם זה היה סוף הלילה. אבל כן, הרבי בחד שהוא לא יוכל להניח תפילין במשך היום. אז הרבי ניסה להניח תפילין תוך כדי הליכה לתא המאסר. החייל הלך לישון, והרבי הרץ הלך מאחוריו. הרבי הרץ הספיק להניח, פשוט, בלי לשאול אותו. אחת אחת הסביב, להניח את התפילין של יד. זה היה לפני, בא להניח את התפילין של ראש, ואז החייל הסתובב וראה את הרבי מניח תפילין בתוך הכלא. החייל צרח וכעס,
ניתן לרבי ביתה, רבי נפל איזה שתי קומות במדרגות. זה היה... הוא כותב ביומן, זה היה מזל שהגעתי למטה ולא שברתי ידיים ורגליים. אבל, נכון, הוא לא שבר ידיים ורגליים, אבל הוא... היה איזה אבזם של החגורה. היה אבזם של החגורה שזב ממקומו ונכנס לו לתוך הבטן. הוא אמר שהוא הרגיש שהוא כמעט התעלף מעוצמת הכאבים. ואיך הוא לא יכל ללכת משם, הוא בקושי דידה אחר כך. זה מטורף, כאילו, זה ברזל שנכנס בתוך הבטן, ועשה לו חור בבטן. עד סוף יומם הוא סבל מזה. ועם המצב הזה, אחרי הנפילה והמכות המשוחרפות שהוא חטף, הגיעו לאגף שבו שמו אותו, האגף השישי, האגף שש שם בכלא, ומפקד האגף עשה לו חיפוש בתיק, היה לו תיק עם הבגדים, בגדים וכמה ספרים, ועם המכות המטורפות האלה שהוא חטף רק לפני לא הרבה זמן, והוא כמעט התעלף, ועם זה, כשהמפקד האגף עשה לו חיפוש בתיק שלו, הוא הזדרז שוב והניח את התפילין. ואנחנו מבין שצריך להתפלל מקוצר בגלל המצב. הוא רוצה להגיד רק קריאת שמע ב-18. מספיק להגיד קריאת שמע היה באמצע 18. והמפקד האגף הסתובב, ראה אותי עם התפילין, התעצבן. הוא פחד שעוד רגע שהוא יקרא לו את הרצועות של התפילין. גם היום אפשר, מי שבמיוחד בן אדם עצבני יכול להצליח לקרוא את זה. בפרט אז שהרצועות היו יותר חלשות. אז הוא מיד הוריד את זה באמצע 18, הוא פחד שהמפקד יקרא לו את הרצוע. וכך זה היה, ושוב ושוב מסירות נפש, וזה לא רק המסירות נפש, זה גם כולל ההכרזה שאני לא סופר אתכם. לא מתחשב בכם בכלל. כאילו לנגד עיניהם, מניח תפילין, ואחר כך חזר על עצמו שוב ושוב. אחד הדברים הכי... שהכי מבטאים את זה שהוא פשוט החליט שהוא לא סופר אותם בכלל. כשבאו להודיע לו שהוא משוחרר מבית הכלא בשביל לנסוע לגלות, אז הסדר בבית הסוהר היה שכאשר מודיעים הודעה לאסיר, אז האסיר צריך לעמוד. הגיעו אליו לכתב ואמרו לו שיעמוד, צריך להודיע לו משהו. אמר אני לא עומד. ונתנו לו מכות, מה זה לא אומר? אתה פה בכלא. הוא אומר, אני לא אומר. נתנו לו מכות וזה לא הצליח. זה לא הצליח, הוא לא קם. ויצאו החבורה של השוטרים האלה, אחרי כמה דקות נכנסו חבורה שנייה. עכשיו אמרו לו, תעמוד, צריך להגיע לך הודעה. אני לא אומר. ושוב נתנו לו מכות, פעם שנייה, נתנו לו גרופי וזה. והוא לא קם, לא יעזור לכם. והגיעה אחר כך קבוצת שוטרים שלישית וקראו לו למשרד. כשהוא הגיע למשרד, אז אמרו לו שם שהוא יוצא עכשיו מהכלא לכמה שעות וצריך מיד לנסוע לגלות. הרבי, כן, זה מתואר ביומן שלו, הרבי הסביר מה היה הפרינציפ. מה, כאילו, רצו להודיע לו שהוא לתת לו הקלות במאסר, מה הפרינציפ? מה הקטע לא לעמוד? כאילו, זה לחטוף מכות על פרינציפ מטופש. זה לא על הנחת תפילין. מה אכפת לך לעמוד? מה הפרינציפו? בשביל זה לחטוף מכות? הרב אמר ש... לשבור את האגו שלהם. שאצל הרב הריאק הוא החליט בפרינציפ שהוא לא מחשיב אנשים שנלחמים בגלות, לא מחשיב אותם לכלום. העמידה הזאת, זה מבטא כאילו אתה עליון ואני נחות בפניך. הוא החליט בהחלטה בנפש, אני לא סופר אותם בכלום. עד כדי שרק על דבר כזה הוא היה מוכן לחטוף מכות, אני לא סופר אתכם לחלוטין. סמך, חשבתי לפני היום בדיוק, זו השגחה פרטית. רבי המון פעמים אמר שתמיד הפרשת שבוע והחומש היומי יש בהם הוראה לאותו יום ולאותו שבוע. למרות שאנחנו היום בעצם הקדמנו קצת את ההתוודות של י"ב תמוז, כי י"ב תמוז, חג הגאולה של הרב הריא"ק, זה בשבת. עכשיו אנחנו רק באור ליול. אבל זה מעניין שבחומש של היום היה פסוק שלכאורה זה ממש אותו רוח. זה אותו עניין של הרבי הריא"ק. חומש של היום, חומש של... חלק רביעי של פרשת בלק, יש את הנבואה הראשונה של בלעם, על עם ישראל,
שם בלעם הרשע אומר, אומר על עם ישראל, אין עם לבדה לשכון ובגויים לא יתחשב. הם עומדים לבד ולא מתחשבים בגויים. לא מתחשבים בגויים. מה זה עצמי, זה הדוגמה של הרבי הריאת. הוא עומד בעצמו, איך הוא אומר, בעצמו עובד לשם, נמצא, הוא נמצא במצב של עם לבדה לשכון, הוא נמצא לגמרי במקום אחר, ובגויים לא יתחשב, הוא פשוט לא סופר אותם. מבחינתו זה לא פונקציה, זה לא כלום. זהו, זה ממש כזה, זה פשוט אותו עניין של הרבי ריאת, של העם בפרעי המעשר הזה. ו... איך אומרים, שם ברוסיה, את המסירות נפש ואת הבגויים לא התחשב, היה צריך להשתמש כלפי גויים כפשוטם, כלפי גזרות קשות מבחוץ, כלפי היה צריך מסירות נפש אמיתית, זה פשוט היה מסירות נפש של התאבדות. אנחנו צריכים ללמוד מהתקיפות הזאת של הרבי הריאת, להיות בגויים לא התחשב על העץ הרע שלנו. הגוי שיש לנו בפנים, שאנחנו כל כך הרבה פעמים חיים בחברות נפלאה ועצר רע נותן לנו רעיונות, אנחנו אומרים יאללה, זורמים איתך, יאללה, הולכים על זה. וצריך ללמוד את התכונה של בגויים לא התחשב, כלום, זה לא סופר אותם, כלום. אין יצר רע, זה מסירות נפש של, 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 מה צריך לעשות, מה רצון השם וזהו, בלי לספור אף אחד, לא יעזור כלום, זה תוקף, תוקף אדיר בנשמה, לא זב. וזה תוקף של הרבי ריאת, נווה שנזכה לקחת מזה קצת לעצמנו, בגוי לא התחשב, בגוי שבתוכנו, לא התחשב, לא לספור אותו. מין כן יעצה. הרבי זה מוזר, כי הרבי ריאת ביקר בארץ בחודש תמוז, והרבי כבר היה גר אז נראה לי בברלין. הרבי ריאת פתח לנו את הצינור, לשבור את הקליפות הכי חזקות. הקליפות הכי מטורפות ש... כן, מי אתה? אתה כלום, אתה צוציק לידע. הדברים הכי מטורפים, לא לספור אף אחד. כשהוא, כן, הרב שפירא העריך את זה, אמר אם, מה זה? הרב שפירא העריך את זה, אמר אם כל החסידים שלו שהלכו ופעלו ופיצו יהדות וכל כך הרבה נידונו למוות וכל כך הרבה נשלחו לגלות, אז אנחנו, כשתפסו אותו, את הרמטכ"ל של כל הצבא הזה שמשגע את רוסיה, זה היה בכורה בדרך כלל, זה ברור שלגמור אותו וזהו. גם הרבי הריאת צבא של הראשון שאמר לאתר גאולה לאתר זה, זהו. נעשה זימון בעשרה. כן, כן. וכשהוא הגיע לשם, כשהוא נכנס לתוך המקום של הקליפה הכל כך הזקה הזאת, ויצא משם, איך אומרים? בלי גזר דין מוות ובלי כלום, יצא משם בגאון, חלק מהגאון המטורף של הרבי הריאת, אחרי שהוא ישב בכלא וסבל ייסורי גוף ונפש מטורפים בכלא, אחרי... הוא היה בכלא ממש, מט"ו סיוון עד ג' תמוז. לא, 20 יום, משהו כזה. כמעט 20 יום. ואחר כך עוד 10 ימים, בתסכמה. אחרי שהוא היה בכלב, הוא בעצמו ראה את, ה, את, ה, את התיק החקירה שלו פתוח שהיה כתוב עליו גזר דין מוות. הוא סיפר את זה, ואחר כך היה כתוב גזר דין מוות בעירייה בתוך 24 שעות מאז שהוא מגיע לכלב. הוא ראה שזה היה מחוק, כאילו הוא ראה את זה רק כשקראו לו להודיע לו שיש לו 3 שנים גלות בקוסטרמה,
אז הוא ראה תיק החקירה פתוח, זה היה פתוח לשולחן, זה היה כתוב בעמוד הראשון. היה כתוב שורה ראשונה, גזר דין מוות בעירייה, תוך 24 שעות מהגעה לכלא. הוא ראה, זה היה מחוק עם קו, היה כתוב ליד נייט, לא. וכך זה היה גזר דין שני של 10 שנים גלות ליאיס זובקי, זה בתוך סיביר. גם זה היה מחוק, זה היה כתוב נייט. ובכך זה היה גזר דין שלישי, 3 שנים גלות בקוסטרמה. הוא ראה בעיניו שהיה כתוב עליו גזר דין מוות, זה היה ברור פשוט שזה מה שהולכים לעשות לו. ובתוך כדי המאסר, כששלחו אותו בעצם לגלות, והוא עלה על הרכבת לנסוע לכיוון קוסטרמה, והגיעו אלפי יהודים מכל העיר להיפרד מהרבי, וזה היה אירוע מפוצץ באלפי אנשים שבאו להיפרד, והיה ברור שיש שם כוחות אדירים של משטרה גלויה וחשאית. והרבי הריאץ נעמד על המדרגות של הקרון, שיהיה קצת יותר גבוה, שכולם יראו אותו. וכך, במצב הזה שהוא נמצא תחת המשטרה, הוא עמד ואמר נאום לכולם, שימו פס על המשטרה. זה היה המסר של הנאום. שימו פס על המשטרה. הוא אמר לכולם, הוא אמר בכל, צריך לדעת שלא להתפעל משום גוי שמנסה להכתיב לנו דברים בתורה ומצוות. צריך לדעת שרק הגוף של עם ישראל הלך לגלות, והנשמה לא הולכה לגלות, והנשמה לא נתונה בשעבוד מלכויות, ובכל עניין של, של הפרעה לתורה ומצוות, לאף אחד אין שליטה עלינו, וצריך ללכת עם תורה ומצוות עד הסוף. כשהוא נמצא בכלא על זה, ורצו לעשות עליו גזר דין מוות, ולעיני השוטרים, ובפומבי זה מה שהוא מכריז. ולפני שהוא הגיע לקוסטרמה, מיד כשהוא יצא מהכלא, הוא היה בבית 6 שעות לפני שהוא יצא לרכבת, מיד כשהוא יצא מהכלא, הוא שלח חסיד שירוץ ויגיע לפניו, אמר לו, עד שאני מגיע לשם, אתה כבר תלך, תתקן את המקווה, ותדאג שיתחיל חיידה. הוא נמצא במאסר על זה, בדיוק על זה, על זה שהוא דואג שיהיה מקווה ושיהיה חיידר, ועוד לפני שהוא מגיע לשם, מיד שולח חסיד, אתה תלך, תדאג שלפני שאני מגיע כבר יהיה מקווה ויהיה חיידר. זה מסירות נפש בלי הגבולות. היה שם כנראה מעט מאוד, קצת מאוד. זה כמו יעקב אבינו. זהו, אבל הרבי הריאץ שבא לפה... כי יהודה שלח לפניו. שלח את יהודה. כן, אבל פה עם כאלה גזרות, עם כאלה גזרות, זה מטורף. זה מסירות נפש, מסירות נפש המסירות נפש, זה בלי משום מעצורים. איך בסוף שלך יהודה? דרך הטבע היה לחצים מכל העולם. כי כולם ראו ברבי... הוא הגיע לשם ואז שחררו אותו שם. עוד לפני זה, כבר זה שבוטל גזר דין המוות היה בעקבות הלחצים שהופעלו עליהם מכל העולם. שחזרו לו 3 שנים בקוסטרמה, איך קראת עליהם? כן. הגיע לשם ואז שחררו אותו מיד או ש... שחררו אותו אחרי 10 ימים. 10 ימים, כמו 3 שנים. כן. בדרך כלל היה לחצים מאוד גדולים מכל העולם, ובסוף זה היה נס. אז איך אומרים, בסוף זה בא לתת לנו מסר שזה לא בא לתת לנו, זה כל העניין, זה מה שיש פה. שיש פה קליפה מטורפת, כוח מטורף, ויהודי, כן, הוא מלא צדיק, אבל יהודי הולך עם האמונה והשם עד הסוף, והוא מגיע ומצליח לשבור את הקליפה הכי חזקה. הקליפה הכי חזקה, הוא יצא משם, נכון, הוא סבל לאיסורי גוף ונפש, אבל בסוף הוא יצא משם ביד רמה. יצא ביד רמה והמשיך את כל המפעל של חיזוק היהדות. אז איך נראה ברקס פתח את הצינור במסירות נפש אמיתית, ונתן לנו את הכוח שאנחנו גם נוכל לשבור את הקליפות, נוכל לשבור את התומה הכי גדולה אם היהודי הולך בדבקות בהשם ובאמונה אמיתית בלי לעצור. כבר איך נראה, הוא כבר עשה לנו את כל העבודה, למה כבר העבודה יותר קלה? צריך ללכת באמת בדבקות בהשם וכל המעצורים וכל הקליפות הכל נופל. זה... קצת כבר לא. קצת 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 מים אחרון. אז חדר, נראה לי, אתה תעשה את הזימון. אני פעם שעברה, היום זה הצום שלך. טוב, אם יש יין. יין. בעצם לא משנה, אפשר גם לי. איך טוב. יש עניין, יש עניין.